מה קורה חברים? היום אני בעצם הולך להיות עם בדלת שלי. היא תסביר לי מה לעשות היום. איזה שחקן לבחור בפיפה? קיליאן אמבפה, קנטה, דונרומה, סטרלינג, ג'יפי או לונג. מה את בוחרת? פפה. לא, מי את בוחרת? מרי, תבחרי. מי פה? רגע, אתם רוצים את קיליאן אמבפה? אתם רוצים את קיליאן אמבפה? קיליאן אמבפה. טוב, אחלה. ואנחנו עוברים לבחירה השנייה שלנו. יש לך את מקה, טים, אז רגע. ראנה, ניימר, את מכירה את ניימר? את ניימר, כן. גורונה ובאני שייתן לה כימיה עם קיליאן אמבפה. מה את מעדיפה? קיליאן אמבפה. את מעדיפה אותו, את זה שייתן לה כימיה? כן. אוקיי, את בטוחה שאתה רוצה את ניימר? טוב, גם את ניימר. אוקיי, אז לא, את בחרת את זה קודם. אוקיי, יהיה לך את ג'וטה, מסי, ג'ונה, סלאח 97, בוטיניור, רגע, תסתכל שנייה על מרי. רפה. מרי, מה את בוחרת? תבחרי. את בוחרת את בוטיניור? נגיד, רוצה את בוטיניור, נכון? 22 כימיה. אחלה. בינתיים יש לנו את באני, קיליאן אמבפה, בוטיניור. ועכשיו בואו נראה מה יש לנו פה. אוקיי, יעל, יש לך את קאפה, את קוף גולינג, רונגינג, או אקסליל, או גודינג, איזה יופי, אתה קורא באנגלית. או רלינס. אתה קורא ממש טוב באנגלית. את מי את בוחרת? קאפה. קאפה? טוב, יאללה. איזה נבחרת בחרתי. אסל, לבון, איך אתה יודע לקרוא כל כך טוב? סאנינג, ג'וטה, קוקו סילבה וארנולדו. את מי את בוחרת? רונלדו. לא, ארנלדו. זה לא רונלדו. את מי את בוחרת? לפיפה. לא, תבחרי את ארנלדו, לדעתי הוא הכי טוב. הוא הכי טוב פה. ארלנדו? אבל עדה שבוחרת. וג'וטה וקאסו סילבה מביאים לכימיה. מה את בוחרת? את קאסו סילבה. את קאסו. טוב, בינתיים יש לנו את קיליאן אמבפה, בוטיניור, קאפה. יוני, כן, תגידי יוני. סליחה, אני פשוט בו עם בדלת שלי קטנה, מרי לי, ועכשיו אנחנו באים, אוקיי, יש פה נפילה. אוקיי, יעל, מי את בוחרת פה? את האנגלי, את הרוסי, את הפורטוגזי או את הצרפתי? הוא נותן לכימיה עם אמבפה. פורטוגזי. מה זה? את רוצה את את בטוח שאת לא רוצה אותו? הוא נותן לכימיה. יעל. כן. יעל, רוצה אותו שהוא נותן לכימיה? טוב. אוקיי, את בוחרת אותו 75. ביי. וואו. את מי את רוצה פה? יעל. כן. את מי את רוצה פה? יש פה טוטי. זה טוטי. אומייגאד, יעל. איפה אלון? אוקיי. סליחה, עשיתי בחירה אחת. איפה אלון? יונתן, מה אתה מאחל לעצמך לשנה הקרובה? שיהיה לי טוב. מי שלא יודע, היום יש לי יום הולדת. ראית את ההודעות ששלחתי לך? כן, ראיתי. לא, את הסרטים? כן. שני הסרטונים? כן. הם שונים? כן, תראי, יש פה את רובן דיאס. את רובן ביאס, זה קשה להסתכל על הקטנים. תראי, יש פה את רובן דיאס. קורא יפה באנגלית. כן. יש פה את ארפה, שייתן לה כימיה זה חשוב. את ג'וטו, את גרנה, ון דייק ואת רונלדו סילבה.
מי את בוחרת? רונלדו סילבה. תפתח לי אם אני אעלה, אני צריכה מפתח לך. וואי, אבל את צריכה כימיה, יעל. יאללה, את צריכה כימיה. טוב, אז כימיה. אוקיי, את בוחרת בכימיה. בסדר, חלוץ אחרון. אוקיי. וואו. טוב, יש לך את קצ'ונו, פרננדו פררה, קורונו או ביין. הוא ייתן לכימיה. ביין. הוא ייתן לכימיה שזה קליין 90 טוץ. את רוצה אותו? 90 טוץ. את רוצה אותו? מי את רוצה פה? הוא ייתן לכימיה. לכימיה. אוקיי. בינתיים יש לנו את קיליאן אמבפה בתור התקפה. אחלה חלוץ, קיליאן אמבפה. אל פפה. עכשיו, אל פפה. לא, בוא נראה, יש לך פה את מרקיניוס. בוא נשחק. לא, יש פה מרקיניוס. שנייה, מרי. יעל, הוא פעם אחת תבקש ממך סרטון, בבקשה. מה? תהיי פוקסת. לא, אני לא יכולה לראות פשוט כתב. תבחרי. בחרתי. אומייגוד. איפה אילון? יש פה את רובן דיש, איפה אילון? מרקיניוס, ונדייק הוא הכי טוב פה, ונותן לך גם כימיה. איפה אילון? לא יודע, אבל רגע, שנייה. לא, הוא בחדר שלי. לא, ברור שהוא לא בחדר שלך. לא חשבתי שהוא בחדר שלך. תראי. לא, בוא נשחק בחדר שלך. לא. יש לך צעצועים? לא, אין לי צעצועים פה, יעל. לא, איפה יש צעצועים? אין לי צעצועים פה. אין לי פה צעצועים. טוב, אז אני רק אכנס לחדר שלך. לא, די. למה לא? ככה. מה, תראה לי את החדר שלך. כשאת לא מסתכלת את הסרטון, אתה נכנס. נו, יונתן. תגידי לי, מה אתה פה? את ונדייק? מרקיניוס? למה אתה אומר לי להיכנס לחדר שלך? ככה, רובן דיש. תראה לי את החדר שלך, הוא מסודר, מה, אתה מתבייש שהוא הוא מבולגן? לא מסודר, הוא מבולגן לגמרי, אבל לא רוצה שיכנסו לי לחדר. אבל אני ומרי רוחות. לא אכפת לי, אבל לא רוצה שיכנסו לי לחדר. את מי את רוצה פה? לא רוצה. אני רוצה משחקים. נו, אז בואי, אני אראה לך. איפה יש? אך! מה קרה? דרכת לי על הרגל. אוי, סליחה. אבל את מי את רוצה פה? פשוט תגידי לי. אל פפה. אתה רוצה את ונדייק? כן. אוקיי, ונדייק 96. 90. או! תראי מי יצא לך פה. מה? הקלף שאת כל הזמן רצית. מי? פפה! אל פפה. רוצה את פפה? כן. אוקיי, בוא נשים את בקבוצה. אחלה. את מי את רוצה פה? ורדיניו. מה, את רוצה אותו? את הוורוד? אוקיי, יעל! הופה, מישהו גלתה פה כימיה. תפתח את הדלת. מי זה? מה הסיסמה? בואו לא נכנסי הביתה. את מי את רוצה פה? יש לך מה לעשות, בוא תנפח בלונים ונדביק אותם. יש לך יום הולדת היום. את מי את רוצה פה? לא יודעת, יונתן, זה קטן מהמד, זה עושה לי תחילה. את רוצה עכשיו שאני תבחר את השחקן הראשון? תראה לי ואז... איך לך משחקים בשביל אוקיי, אז את רוצה את דיוטה? בני דודים, יונתן. אוקיי, מה? את רוצה... וואו! את רוצה את... בוא תנפח. את רוצה את סון? תטיסי אוקיי, את רוצה את סון, יעל? סליחה. אני אחזור לכם אחרי שכל הדבר הזה ייגמר. אוקיי, אחר לך לשנה הקרובה. בסדר, אוקיי, זאת הקבוצה של יעל. היא בחרה את קיליאן אמבפה, בנזמה, בוטיניו, את ונדייק. יש לנו את הספסל, את פפה, סון וזה. אוקיי. דבר ראשון, בואו נעשה גם שינוי. יש לי גם הכנסת, 7 טבעתות. יאללה, מתחילים. 77 כימיה. אני לא יודע אם מנצח, אבל זו הקבוצה של יעל. קדימה. בואו נראה. בואו נראה. אוקיי. חלוץ שלנו. זה לא טוב. אני אשים פה את ונדייק. בקיצור,
ונדייק. טוב, אוקיי, טוב שוער. וואו. לא. בבקשה לו גול. שוער. וואו. יש לי שוער מלך. איזה שוער. מה עוד פעם? וואי. טוב שוער. מה זה? אוקיי, בנזמה. לא. לא, מי זה? לא. יו. קול, אחי, רוצה לעזור לנפח בלונים? לא. 1-0. ונדייק. נורי, בבקשה ונדייק. בוא נראה. מגן. יואו, יאללה, הקבוצה שלך כבר עשה 2-0 מינוס. יונתן, איזה שולחן, עשו לך כמו בר מצווה. אוקיי. יונתן? כן. רגע, בן כמה תהיה? 11. אומייגאד, אתה ענק. יעל, די. מה די, אתה ענק? מה זה 11? אתה שנה הבאה בת מצווה. עוד שנתיים בר מצווה. לא, בת מצווה של... אוקיי, עלינו רמה. יוני. שזה טוב, בוא נפתח חבילות. יעל. נכנסת לשנות העשרה. יעל, אני עכשיו בוא ננסה לפתוח חבילות. את יכולה בבקשה להפסיק? שנייה. אוקיי, זו חבילה ראשונה. לא, מה זה מוביל? הוא מקליט את עצמו. טוב, בוא נפתח החבילה הזאת. יעל, תפתחי לי את החבילה, תלחצי על החבילה. בוא נראה מה יש. אוי ויי. זה מזל נס. מוטרדת מהבלונים. וואי. כן, נהנם כזה פעורות. סליחה על כל ההפרעה, פשוט הנה. סליחה, פשוט בבדולה שלי. אוקיי, יש לנו פה. טוב, מסתר ש... וסון, יאללה, סון, לא? מי זה? סון 92 פעם שנייה. סון, יאללה. בוא נראה את השחקנים שלי. סון, איפה אתה סון? 370,000. וואו, 370,000 סון, אחלה, אומייגאד. תראו, בואי נרגן לנו קבוצה. בנזמה, פלה, מרדונה. אומייגאד. טוטי. אומייגאד. אוקיי, אז דווקא בוא נרגין מחדש. אם השאיר ככה קבלה בסופר כשהוא יכול לצלם אותי עם שטראוס פלוס. הוא לא ידע, אם הוא היה יודע הוא היה מבטל.